בעזרת השם יתברך, נתחיל ונלמד פרשת משפטים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, מדבר על עניין של דיני בן אדם לחברו. היום אני רוצה לתפוס נושא מסוים, שהרבה מאיתנו, בעוונותינו הרבים, לפעמים לא שמים לב, חוסר שימת לב, לא מתעסקים יותר מדי בעניין הזה, לא שמים את הדעת על העניין הזה. אני רוצה להגיד לכם גם לפני שאני מתחיל לדבר על הנושא הזה, למה בכלל פתחתי על הנושא הזה? כשחיפשתי על מה לדבר, חיפשתי כל מיני נושאים בזה. אני פותח ספרי ספר על פרשת שבוע, יוצא לי הפסוק, כל אלמנה ויתום לא תענון. אני פותח עוד זה, יוצא לי עוד פעם הפסוק הזה. עוד הפעם, אני אומר אם כבר קורה כמה פעמים, זהו, סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה שנדבר בזה, כיוון שבאמת צריך שימת לב לעניין הזה, אנחנו נלמד היום, שגם אם חלילה אנחנו לא מצערים, אבל לפחות לעשות מה שנקרא לרחם, לפחות מה שנקרא לעזור, ואת זה בעזרת השם כן, אחרי השיעור הזה, כל אחד ואחד מאיתנו אולי יוכל יותר לתת את הדעת על הדבר הזה. וזו התורה שלנו פותחת. כל אלמנה ויתום לא תענון, פרשת משפטים, כל אלמנה ויתום לא תענון. רש"י כותב, כל אלמנה ויתום לא תענון, אומר כי כתוב אחרי זה, אם ענה תענה אותו, כי אם שמוע ישמע אל הצעוק יצעק אליי, שמוע ישמע צעקתו, אומר הקדוש ברוך הוא. וחרה אפי חלילה וחרקתי אתכם בכלל ומשכם אלמנות ובניכם יתומים, עונש חמור שהקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד על זה, שלא לצער יתום ואלמנה. כותב רש"י, הוא הדין לכל אדם לא לצער, ונדבר על זה בלי נדבר בהמשך, אלא שדיבר הכתוב בהווה, מה זה בהווה? לפי שהם תשושי כוח ודבר מצוי לענותם. זאת אומרת, השם ירחם, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד קשה. תקופות של פיגועים, השם ירחם, מה שקורה, לצערנו הרב, נוספים עוד אלמנות בעם ישראל, עוד יתומים, השם ירחם. באמת, שלא ישמע עוד שוד ושבר בעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא באמת יאמר די לצרותינו. אז באמת, אישה אלמנה, מסכנה. מסכנה, היא תשושת כוח, מגדיר אותה רש"י. מה אומר, מצוי לענותם, מה זאת אומרת מצוי לענותם? לא לשים לב לפעמים, ומצערים אותם בדברים, איך אומרים, מתוך שדמעתה מצויה, הונאתה קרובה לבוא, הצער שלה בקלות היא יכולה להצטער. וזה דבר שכל אחד ואחד מאיתנו צריך מאוד להיזהר. כי אם ענה תענה אותו, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע ישמע צעקתו. וכאן נשאלת השאלה, אומרים המפרשים, למה הכפילות הזאת? אם ענה תענה אותו. אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע, בסוף מה כתוב? צעקתו. מה זה בסוף כתוב? צעקתו. היה צריך להיות כתוב צעקתם. מה זה אם צעוק יצעק הכפילות הזאת? אומר הרב, הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מקפיד בעניין הזה של המצווה הזאת. איך אומר דוד המלך בתהילים? השם שומר את גרים, יתום ואלמנה יעודד, ודרך רשעים יעוות. הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם שהוא מחפש ועוזר לאלה שהם מה שנקרא עלובים. אומר שלמה המלך, אומר משה רבנו, עושה משפט יתום ואלמנה, ואוהב גר לתת לו לחם ושמלה. אומר, מה זה מה שכתוב, ענה תענה אותו. שימו לב דבר יפה, מה שמסבירים המפרשים, על שכר הקדוש אני חושב כותב. אומר, אדם נניח, לא אנחנו, כן? אנחנו בעזרת השם משתדל באמת להיות אנשים טובים, לא לצער אף אחד. אבל אני אחרי שזה אדם אחד, צייר אלמנה. מה? איזה בלגן את עושה? איזה דברים? איזה רעש הילדים שלך עושים? הנכדים שלך עושים? מצטערת. עכשיו, בנוהג שבעולם, אישה שיש לה בעל, למי פונת? פונה? פונה לבעלה, אומרת לו, בעלי יקר, אתה יודע מה לי, משכנה, ככה וזה. וואי, לא נעים, לא פשוט, לא זה. אך. לפעמים הוא מחזק אותה, מעודד אותה, אומר לה, לפעמים תולר אצל בלימה, לא לעשות רעש מכל סיפות, איך את מקיימת את העולם בזה שאת עכשיו שותקת, איזה שכר תקבלי. זקנה, היא מסתכלת על הקירות, אין לה מי לדבר, אין לה למי לפנות. אין לה למי לפנות. או רחמנא ליצלן יתום, מצייר אותו מישהו בבית ספר, או משהו כזה, אז מה, בנוהג שבעולם, אבא. אתה יודע מה לי שזה, מה היה לי בבית ספר, זה עשה ככה, זה. בוא בני, בוא מחבק אותו, מדבר איתו, מדבר על ליבו. אומרים המפרשים, אבל אלה אין להם למי לפנות.
האלמנה מסתכלת, אין למי לפנות. רק בורא עולם. היתום מסתכל, אין למי לפנות. למי הוא פונה? לקדוש ברוך הוא. איך כתוב על הקדוש ברוך הוא? אבי יתומים ודיין אלמנות. הקדוש ברוך הוא אבא של כל היתומים האלה. הוא האבא, הוא הדיין של כל האלמנות. לכן כתוב דבר חמור מאוד, כל הגוזל את היתומים והאלמנות, כאילו גוזל את הקדוש ברוך הוא שהוא אביהם שבשמיים. לכן הקדוש ברוך הוא הקפיד על זה כל כך, וחרה אפי וכו'. רואים מפרשים, זה מה שכתוב כאן, צעוק יצעק. ענה תענה אותו, שאחד מענה מישהו, יתום או איזה אלמנה, זה לא עינוי פעם אחת, זה עינוי של הצער. אבל יש עינוי נוסף, זה שאין להם מדי מדמי לפנות. וזה הצעוק יצעק. מה זה צעוק יצעק? הצעקה הראשונה זה באמת על הצער. הצעקה השנייה זה על הצער שאין להם למי לפנות. אז הצער הוא כפול ומכופל. שמוע אשמע, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשמע את שתי הדברים. אני אסתכל גם על הצער הראשון שהיה, וגם על הצער השני. כמה גדולי ישראל היו מפחדים מהדבר הזה, שלא לצער. ואיך המשך הפסוק? שמוע אשמע צעקתו. אז שאלנו למה כתוב שמוע אשמע צעקתו. אז רבי אליהו הכהן מזמיר, בעל השבט מוסר, הוא אומר דבר יפה. הוא אומר, מה זה כל אלמנה ויתום לא תענו? הוא אומר, תגידו, אישה עשירה. מותר לענות אותה? אישה עשירה, יש לה כסף. והיינו חושבים, בגלל שהיא עשירה, יש לה כסף, יש לה נכסים. אז זה מה שאני אקרא, בסדר, אתה יודע, אבסוטית. אבל מה התשובה? כל אלמנה ויתום אפילו אם היא עשירה. למה אפילו אם היא עשירה? כי גם אם היא בעלי עושר, גם אם יתומים האלה עשירים זכו בלוטו, מיליונים. דעתם נמוכה עליהם. מה, למי יפנו? לכסף? מי ידברו? דברו לכסף? אין להם לדבר. אין להם למי לפנות. רק לקדוש ברוך הוא שהוא אבי יתומים ודיין אלמנות. ולכן כתוב שם, שמוע אשמע. אבל למה צעקתו? כי אם יש יתום, אני, או יתום עשיר, או אלמנה ענייה, או אלמנה עשירה, מי קודם? הענייה הזאת. למה? כי אצלה זה כבר, חומרים, כי אם מגשת הנרדף, זה זאת בכלל, אין לה. לכן, אם בן אדם יודע על מישהי שהיא אלמנה, או משפחה של יתומים, מצווה לעזור להם, ללכת לעזור להם, ללכת לקנות להם צורכי שבת, ללכת לשאול אותם מה אתם צריכים. אתם יודעים מה? אפילו לא רק זה. רבי יוסף חיים זוננפל, בעודו בחור ישיבה, היה איך שהם היום מסיימים את התפילה בבית מדרש בזה, היו בדרך לחדר אוכל, פתאום הוא היה נעלם. לא ידעו אליי לאן הוא נעלם. שאלו אותו, תגיד, לאן אתה נעלם כל פעם? מה זה? הוא היה הולך לבית של אישה אחת, אלמנה אחת, רק להגיד לגוד שבס. רק להגיד לשבת שלום, שיהיה לך חיוך על הפנים, והיה חוזר לחברים שלו בישיבה. עוד בעודו בחור. זאת אומרת, רק להגיד שבת שלום, רק לחייך, רק להגיד איזה בוקר טוב, זה כבר עושה להם טוב. הייתה איזו אישה אחת אלמנה שהייתה מוכרת קוגל. אחד מגדולי ישראל המגיע אליה במיוחד לבוא ולאכול את הקוגל אצלה בבית, ולשלם לה כמובן. זה מה, אני משלם, אין חינם. משלם לה, והיה אוכל את זה בבית שלה את הקוגל. והיה כבוד תורה, תגיד, אין. השמחה שלה שהיא רואה שהרב אוכל את הקוגל שלה. אורך, גדולי ישראל לא מקבילים. עכשיו נספר לכם סיפור מבהיל, מה זה החשיבות הזאת, כמה גדולי ישראל לא מקבילים, עד כדי כך שכתוב, קודם ראינו כל הגוזל אותם כאילו גוזל את הקדוש ברוך הוא. ברמב״ם כתוב דבר מדהים ביותר על עניין של יתום ואלמנה. אומר הרמב״ם, חייב אדם להיזהר ביתומים ואלמנות מפני שנפשם שפלה למאוד ורוחם נמוכה. אף על פי שאין בעלי ממון. אפילו אלמנתו של מלך ויתומיו מוזרים אנו עליהם כל שנאמר כל אלמנה ויתום לא תענון. ואומר הרמב״ם הדרכה, איך צריכים לדבר איתם? ידבר עמהם רכות ורוך, ולא ינהג בהם אלא מן הכבוד, ולא יחיב גופם בעבודה וליבם בדברים קשים. כמה פעמים אישה אלמנה מסכנה צריכה לפרנס את המשפחה שלה, באה לבוא ולעבוד, מגיעה לבת הבית, וזה עוזרת, באתי לעבוד. והיא אומרת, בעלת הבית, טוב, אני אעביד אותה קשה. בואי תשפשפי פה ככה, ופה לא ניקית כמו שצריך. והיא אומרת, אני משלמת לה כסף. אומר הרמב״ם, ולא יחיב גופם בעבודה וליבם מדברים קשים. כמה נופלים בדברים האלה? פעמים אומרים, תשמע, מה, לא מספיק שהבאנו אותה לשלם לה כסף, אתה עוד רוצה שזה? לא, צריך מאוד להיזהר בדבר הזה. ויחוס על ממונם יותר מממון עצמו.
זאת אומרת, על הממון שלו הוא לא חס כמו על הממון שלהם. זה סיפור? מה סיפור? מדהים. היה רב אחד גדול, היו לו רבי הירש ברוידה. רבי הירש ברוידה, הוא היה מעסיק בבית שלו, עוזרת שבבית שלו, שהיא הייתה אלמנה. ויום אחד, הוא מגלה שזה, אשתו מגלה שמשהו נגנב מהבית, מיד במי היא חושדת. מיד היא חושדת בעוזרת הזאת. בא, עכשיו הבא, הרב ישב, למד, לומד, פתאום הוא שומע את הרבנית, לבד איתה, אומרת לה, נעלם לי פה משהו וזה, את יודעת אולי איפה זה? לא, זה לא אני, בא. וזה, לא, רק קטעית. ואז הוא שומע שהרבנית קצת ככה מציירת אותה. אז קרא לרבנית, אומר לה, למה את מציירת אותה? אומרת לה, מה, אני חושב, אולי היא לקחה משהו וזה. אבל את יודעת, יש לנו משפט. תתווי אותה לדין תורה. זה לא חשבתי, באמת, אני אתווה אותה לדין תורה. פונה, קובע תור לדין תורה והכל וזה, בסדר. קובע תור לדין תורה, מגיע המועד. מגיע המועד, הרב בדיוק היה יושב שם בבית, מגיע המועד, הוא שואל את הרבנית, זה, מה זה? היא אומרת, אני הולכת עכשיו לבית דין. טוב, היא כמה היא יוצאת, היא רואה את הרב לובש את המייל, ויוצא גם כן. יוצא. היא אומרת לכבוד הרב, לאן? לבית דין. היא אומרת לו, אני לא צריך עזרה, אני מסתדר לבד בדין תורה. אומר לה, גברת, הרבנית היקרה, זה לא בשבילך, זה בשבילה. את תסתדרי, אני יודע. אבל איך תסתדר? אני הולך לייצג אותה בדין. שמע את זה הרבנית, אמרה לי, ככה הרב, אני חוזרת הביתה. ראה מה זה, איזה גדולי ישראל, איזה גדלות, אה? היה מוכן. ככה אמר לאשתו, תראה מה זה. כמה העניין הזה, כמה להיזהר בדברים האלה, עד כדי כך שהגמרא מביאה מעשה שמלמד אותנו, עד כדי כך קפדה על גזלה של יתומים. גמרא שם אומרת, מסכת ברכות, אבא של שמואל היה מחזיק תחת ידו מעות של יתומים בפיקדון. הפקידו אצלו כסף, יתומים. הגיע את פטירתו, לא היה שמואל בנו אצלו. ואביו לא אמר לו איכן הכסף שמו. אז כולם היו מכנים את שמואל, היו אומרים עליו, הנה, זה לקח מעות של יתומים. הלך שמואל לבית הקברות של אביו ואמר לנפטרים שם, כן, בדרגות גבוהות, כן, הם היו, שיקראו לאבא שלו, קוראים לאבא שלו, ואז הוא שואל את אבא שלו, אומר לו, אבא, איפה המעות של היתומים מונחים? אמר לו, בני, שמתי אותם איפה שהמושב של הריחיים, שהיו תוכנים את הקמח, שמתי אותם, עכשיו שים לב. המעות של היתומים המונחים למעלה ולמטה, הם שלנו. המעות שבאמצע של היתומים, זה יהיה הסימן שלך. שלנו זה למעלה, גם הלמטה, מה שבאמצע, עשה כזה, זה של היתומים. אמר לו שלום שמואל, אבא. אמר לו שמואל, אביו. אמר לו, אבא, אבא יקר, למה עשית ככה? מה העניין? אמר לו, תקשיבו טוב טוב מה אמר לו. אמר, אם יגנבו המעות, יבוא הגנב, מה ייקח? ייקח את המעות למעלה, שיקח את שלנו. אם יתרכבו המעות, לא יודע, שזה היה בזמנם שיהיה, אז המעות התחתונות, הם יתרכבו. אבל העיקר שהמעות של היתומים יישמרו מכל פגרה. כדי שלא יהיה להם נזק חלילה. אתם מבינים מה זה, איך גדולי ישראל היו מקפידים על העניין הזה שלא לצער, לא לצער יתומים ואלמנות. אז אנחנו בוודאי שלא נצטער, כי כמה צריך להיזהר בזה, אבל אם אפשר באמת לעזור, אם אפשר באמת לעשות משהו כמו שאמרנו, זה מצווה גדולה מאוד לעשות את הדבר הזה. אחד מגדולי ישראל היה הולך עושה קניות לאיזו אישה אלמנה. הוא היה קונה לה, עושה לה קניות לשבת, כל פעם. נסיים בעוד איזה סיפור יפה על העניין הזה. וואי וואי, שמעתם על הרב דוד גרוסמן, נכון? מי לא שמע על הרב דוד גרוסמן, נכון? ומועצת הרבנות הראשית, הרב של זה שמחזק את נערי ישראל, מחזק את כל עם ישראל, הרב גרוסמן הידוע. הרב גרוסמן הידוע, אתם חושבים שהוא סתם זכה לכזאת נשמה גבוהה? אבא שלו היה לו נשמה גבוהה מאוד מאוד. אבא שלו היה חסיד קרלין, אדמו"ר מקרלין, קראו לו רבי ישראל גרוסמן. וככה מסופר. מעשה באיזה בחור אחד, חסידי, שפגש את הרבנית גרוסמן בחנות של טמבור. הרבנות סיימה לעשות קניות ועניינים, והבחור שואל אותה, את הרבנית, את צריכה עזרה? אומרת הרבנית, בשמחה, תודה רבה. הוא עוזר לה והכל. אז היא אומרת לו, אתה יודע, כי אותו קרא תודה והכל, אתה תעלה לרב, לבעלי הרב, ואתה תגיד לו, שיברך אותך. טוב, אומר הבחור הזה, בסדר.
אני אלך. הוא הולך לרב ומבקש ברכה. הרב מתחיל לדבר איתו, מה איתך, מה אתה עושה, מה זה, מה זה. בין הדברים, הרב מה מגלה? דובר בבחור יתום. הרב עכשיו מה דובר בבחור יתום, אמר לו, תשמע, קח כסף, תפרנס את המשפחה שלך והכל וזה, ולפני שאתה מתחתן, תבוא אליי, ניתן לך ברכה. מגיע היום ככה המועד שחר, החודש לפני החתונה שהוא צריכת להתחתן והכל וזה, הולך לרב, קבל ברכה. מגיע אליו, אומר לו הרב גרוסמן, אומר לו, בני היקר, אני עושה איתך עכשיו עסקה. אני מתחייב לחתן אותך ולשלם לך על חצי מהדירה, ועל הוצאות החתונה, ועל ריהוט, ועל דברים, ועל הכל וזה, ואתה מתחייב, אתה יודע מה אתה מתחייב? לא לספר מילה. לא לגלות את זה לאף אחד בעולם. עשינו עסק? מה אתה אומר? ככה אומר לו. באמת הרב גרוסמן חיתן אותו, העמיד לו חצי דירה, ריהוט, כלי בית, רהיטים והכל וזה, ואפילו בחתונה הוא לא היה. כדי שלא יגידו שיש קשר של הרב גרוסמן לחתן, כדי שלא מי יגיד מישהו. הוא לא היה בחתונה. מתי התפרסם הסיפור? בשבעה של הרב גרוסמן, של הרב ישראל גרוסמן, האדמו"ר מקרלין, אז בא הבחור הזה לספר מה זה. עכשיו, הוא לא היה מיליונר, לא תחשבו שעכשיו זה. יכול להיות שבבית שלו הוא קימץ וקימץ וקימץ, אבל את היתום הזה הוא חיתן. איזה דבר גדול. תשמע, זה גדולי ישראל. הוא מבין איך, את ההתנהגות שלהם, איך היו מתנהגים, איך הם היו נזרים במצווה הזאת. דבר מדהים ביותר. אז כמו שאמרנו, לא יודע אם אנחנו יכולים לחתן יתומים ואלמנות, אבל באמת, אם אנחנו שומעים על ארגונים, כמו ארגון חסדי נעמי, שמחתנים יתומים, יש להם חתונות ליתומים בארמונות חן, זה, או ארמונות וולף, שזה מקומות כאלה שבמיוחד עשו בשביל יתומים, שאין להם כמעט מה לשלם להוצאות החתונה. מצווה לתת לארגונים כאלה שמחתנים יתומים ואלמנות. איזה הכנסת קלה, אתה יודע על הכנסת קלה, אם אתה שומע שזה הכנסת קלה שהיא יתומה, תוציא, תוציא מה שיש לך עכשיו מהכיס. זה דבר גדול כמה שיש הדבר הזה. וכמו שכתוב, אם ראינו שבמידת פורענות יש כעס לקדוש ברוך הוא, אז במידה טובה, בוודאי שהקדוש ברוך הוא ישפיע על מי שניזר במצווה הזאת, שפע גדול, כפלי כפליים בעניין הזה. למה? כי הוא אבי יתומים ודיין אלמנות, הוא אבא שלהם. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא, שלא יהיו עוד יתומים ואלמנות בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, יגלן גאולת עולמים, אמן ואמן. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה, בעזרת השם, קבלו שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים, ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה, להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה, ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.